הפעלת יום הולדת בצק סוכר. בהפעלה זו אני מגיעה עם קפקייק גדול, עליו אנחנו בונים דמות שילד או ילדת יום הולדת בוחרים מראש. זה יכול להיות כל דבר שעולה בדעתכם, כמובן שמותאם גיל. הילדים בונים את הכל שלב אחר שלב לפי הוראות שלי, כל ילד מצליח. בסופו של דבר הם לוקחים הביתה את היצירה שהם הכינו. מתאים לילדים מגיל 5 ומעלה, מתאים גם לילדים אלרגיים למזון או צליאקים, כמובן בתיאום מראש. מוזמנים לשאול אותי כל שאלה.